סבתא! מוישן! סבתא, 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 סבתא! אני עליתי במדרגות ויש שם את כל התמונות של המשפחה שלנו. אני אוהבת שם, כן, את כל התמונות עם כל הזיכרונות שלנו. כן, אבל אני ראיתי שם תמונה ממש מצחיקה, תראי. תמונה שלך ושל סבא, אבל למה סבא כל כך מטושטש? כי כשצילמנו את התמונה, בדיוק הרגל של הכיסא נשברה, וסבא נפל, ואוי זה היה מצחיק, לא קרה לו כלום, זה פשוט היה מצחיק, בגלל זה גם שמרתי את התמונה, זה מזכיר לנו את היום ההוא. אבל סבתא, זה היה מאוד נחמד, כן. אבל אני לא מבין, אם הוא זז ויצא מטושטש, למה לא צילמתם שוב? כי לא היה אפשר, כאילו, היה אפשר, אבל לא ידענו שזה יצא מטושטש. איך לא ידעתם? למה לא הסתכלתם על הטלפון? לא היה אפשר להסתכל על הטלפון, צילמנו עם זה עם מצלמה, זו תמונה ישנה, מוישלה. אבל למה לא הסתכלתם אז במצלמה מה יצא? חכה. אני לא מבין את זה. תמונה לא טובה, פשוט מצלמים עוד פעם עד שיצא תמונה יפה של סבא. אוי. זאת מצלמה, מוישלה. אוקיי, אבל... אז היינו מסתכלים פה בעינית לראות מה רואים. ככה? ככה בדיוק, כן. ולוחצים על הכפתור, קליק, ואז הייתה תמונה. אבל איפה רואים את התמונות שיצאו? אי אפשר לראות. מה? כל התמונות היו פשוט נצרבות בתוך הפילם, פה בפנים. פילים בתוך המצלמה? לא, פילם, סרט צילום. פה בפנים היינו מכניסים סרט צילום. אוקיי. ואז, אחרי שהיינו מסיימים עם הפילם, היינו לוקחים לחנות מיוחדת כדי שיפתחו את התמונה. היו לוקחים את הפילם לחדר חושך וכימיקלים וכאלה, ואז יוצאות תמונות כאלה. יפתחו כאילו כמו להדפיס כזה? כן, רק קצת יותר מתוחכם. אוקיי, אז למה לא בעצם הסתכלתם על הפלילים הזה? לא. מה אמרתי כבר? לא פותחים את הדלת הזאת עם הפילמים פתוחים. אז השמש תשרוף את כל התמונות ולא יהיו תמונות בכלל. לא. רק כשהיינו מסיימים את הפילם היינו לוחצים על הכפתור, ואז הפילם היה עושה בזז וחוזר לתוך עצמו, ואז רק היינו יכולים להוציא את הפילם ולהכניס פילם חדש. אז יכולתם להחליף עוד תמונות, לא הייתם חייבים לצלם רק כמה תמונות וזהו לנצח. לא, יכולנו להחליף תמונות, פשוט לא ידענו מה יוצא בהם עד שהיינו מפתחים אותם. זה נשמע מאוד לא נוח. אולי זה לא נוח, אבל זה מה שהיה אז, וזה גם היה מאוד מרגש, כי היינו מצלמים, ואז שוכחים מה צילמנו, ומצלמים עוד, ומחכים לתמונות, ואז פתאום היו חוזרות אלינו התמונות מהפיתוח, והיינו מגלים מחדש את מה שצילמנו, ונזכרים והיה נחמד, ולפעמים היו גם תמונות מצחיקות כאלה שזזו. כמו התמונה של סבא שנופל. נכון, ולפעמים זה גם היה קצת מבאס שיצאה תמונה לא טובה. אבל אני חושבת שזה נחמד והכל, אבל אני מעדיף את המצלמות של היום. נכון, זה נוח יותר. אז אנחנו יודעים שהתמונה יצאה טוב. כן, ואפשר לבחור אחת ולצלם מלא, וככה אנחנו יכולים לצלם סרטונים לערוץ שלנו, סבתא. נכון, זה באמת מאוד נחמד, ווידאו זה בכלל כבר סיפור אחר.